השאלה שהכי לא היית רוצה להישאל היום. פה בכנסת ובכלל, למי אתה מצביע? שמרת על ניתוק, אף אחד לא יודע למקם אותך על המפה הפוליטית עדיין. וטוב שכך אולי, אבל אני מעדיף... כי ברגע שאתה נכנס לזה, אז כל המשחק כבר נגמר. לא הצטרפת לז'אנר העיתונאי שמזדהה פוליטית ואפילו מגייס בייס מימין ומשמאל. ויותר מכך, גם רץ לכנסת אחר כך. כן, בדיוק. עוד נדבר על זה, אני מאמינה. יעקב אילון, שלום. שלום, מורן. טוב, חשבתי הרבה איך לפתוח את השיחה הזו איתך, והחלטתי להתחיל מההתחלה. אתה היית הראשון שהגיש מהדורה בטלוויזיה המסחרית. נדמה לי שאפשר להניח כאן קביעה חד משמעית שהרבה השתנה מאז. כמובן. קודם כל נוספו עוד ערוצים מסחריים, זה גם משהו. הטלוויזיה המסחרית הגיעה לישראל באיחור רב מדי, ואז פתחנו את השידורים בערוץ 2 בזמנו, 2 בצהריים במבזק חדשות קצר, התחיל עידן הטלוויזיה המסחרית בישראל. מישל, שמנהל פה את האולפן, היה שם באותו יום, הוא נמצא כאן מאחורי הקלעים. ואם אתה מסתכל ככה על ציר הזמן מאז ועד היום, ואתה רואה את השינויים גם בפוליטיקה, גם בתקשורת, גם בנו הישראלים, צרכני התקשורת, וצריך לשים את האצבע על איזשהו רגע, על אירוע, על, אתה יודע, תקופת זמן שבה בעצם הכל משתנה לנו בין העיניים. מהו? היו כמה כאלה, תחנות כאלה. אם אנחנו הולכים לתולדות הטלוויזיה פה, כן, אז בערוץ 2 בזמנו זה היה רצח רבין. ערוץ 2 היה בין שנתיים, בדיוק אגב, זה מדהים, ב-4 בנובמבר התחילו השידורים, ב-4 בנובמבר היה רצח רבין. וכשזה קרה, חל גם מהפך גדול מאוד בתפיסה של ערוץ 2, תפיסה של הציבור הישראלי את ערוץ 2, וכמובן בצפייה. אנשים פשוט עברו אחרי 25 שנה, 20 כמעט יותר, של ערוץ אחד ממלכתי, חיים יבין וכולי, עברו בהמוניהם לערוץ 2, והשאר הוא היסטוריה. כמובן, מאז קרו עוד הרבה דברים אחרים, והיום הטלוויזיה מתמודדת עם אתגרים ושינויים דרמטיים בהרבה, רשתות חברתיות וכולי, נדבר על זה אם תרצה. בסוף, אתה יודע, היית שם בצמתים מאוד חשובים, שידרת רגעים שלדעתי צרובים בזיכרון של כל ישראלי. אני רוצה להתעכב רגע על קטע אחד שהזכרת אותו, בוא נראה ביחד ונמשיך. אנחנו ממשיכים כמובן כאן בערוץ 2 בדיווחים כל הזמן בעקבות מה שאירע הערב בכיכר מלכי ישראל בתל אביב. יצאה ההודעה של איתן אבל, ראש הממשלה יצחק רבין נפטר. יותר מזה יעקב, אני לא יכול לומר כרגע. אהרון ברנע, בית חולים איכילוב בתל אביב, תודה רבה לך. השעה עכשיו 11:15 דקות. ראש הממשלה יצחק רבין נפטר. אהרון ברנע בבית החולים יחילוב, אנחנו מנסים לחזור אליך. הרבה שנים אני עובד במקצוע הזה של התקשורת, יעקב. מעולם לא העליתי בדעתי שאני אהיה זה שאבשר לך על כך. לא העליתי בדעתי. ראיתי את זה כבר 2,000 פעם, וראית שאני לא תמיד יכול להסתכל על זה. זה קשה, קשה לראות את זה כל פעם, וכל כך הרבה שנים, וכל כך הרבה פעמים, ועדיין זה לא נתפס הדבר הזה. זה רגע מטלטל, אני מניחה גם שלך כמגיש, שכבר ראה כמעט הכל, דיווח על הכל, ואתה יודע, אתה בעיקר בולט ביכולת שלך לנתק את האירועים ממה שקורה, אבל נדמה שפה זה בכל זאת... כן, צריך להבדיל קודם כל בין השידור עצמו. בשידור עצמו... אני הייתי מאוד מאוד מרוכז במה שקורה, ובדרמה, ובאינפורמציה שמנסים בתוך כדי צעקות ובלבול נוראי להעביר לי לאוזן. אני הרי מנותק מהעולם החיצון בזמן השידור, וזה
זה היה דבר אחד. דבר שני היה לצאת אחר כך מהאולפן ולהבין בכלל מה קרה למדינה הזו שקרסה לתוך עצמה. ודבר שלישי זה עם השנים להסתכל אחורה ולראות את זה, וזה נותן פרספקטיבה בכלל דרמטית מעין כמותה. ועד היום, כשאני מסתכל על זה, זה די בלתי נתפס, אם את מדברת על אירועים דרמטיים והיסטוריים וכולי. עד הרגע ההוא, איש לא חשב, בטח לא אני, שנגיע למצב שנשדר אירוע שבו ראש ממשלת ישראל נרצח, בידי מתנקש יהודי על רקע פוליטי, מי דמיין שזה אפשרי בכלל. מאז זה איזה מין רמזור אדום כזה, שמהבהב כל הזמן ואומר, אולי זה יקרה שוב, אולי זה יקרה שוב, או שלמדנו את הלקח, הסקנו את המסקנות, או לא. בטח תשאלי אותי עכשיו, הסקנו את המסקנות או לא. אז, ואני גם חושב שאת יודעת מה התשובה, ונדמה לי שכולם יודעים מה התשובה, ואני גם רואה את הסקרים ששואלים אנשים, האם זה יכול לקרות שוב? זה יכול לקרות שוב. זה לדעתך רגע שמשנה גם אותנו, צרכני התקשורת. כלומר, אני אנסה להבין מה השתנה מאז. אני בטוחה שכל אחד זוכר איפה הוא היה ברגע הזה, שבו אתה יושב באולפן, בדיאלוג הזה עם הראל'ה ברנע, ובאמת מתפרסמת הידיעה הבלתי נתפסת הזו. אתה יכול ככה להצביע על מה השתנה מאז? אם השתנה בכלל. תראי, אם אנחנו מדברים על הפוליטיקה הישראלית, על הכיתוב הישראלי, על החברה הישראלית, אם משהו השתנה זה רק לרע. זה רק לרע. בדרך נולדו הרשתות החברתיות שהן נותנות אמפליפציה לכל הכיתוב, ובואי נודע על האמת, שנאה, פשוט שנאה הדדית פה. ולא התקדמנו, הלכנו אחורה. הלכנו למקום רע יותר. אני מצטער שאני, כן, פסימי פה, אבל זה המצב. אתה מרים את העיניים ואתה רואה מה קורה מסביב. ואנחנו במסלול התנגשות, מסלול אלימות, מסלול הידרדרות. אי אפשר לברוח מזה. אתה מזכיר את הרשתות החברתיות, ואני רוצה רגע להתעכב על זה, משום שאנחנו נמצאים באמת בעידן יוצא דופן, שבו כמעט כל בעל חשבון טוויטר או פייסבוק הוא למעשה עיתונאי, וזה גם מאתגר את התקשורת הממוסדת. השאלה האם בעידן הזה שעליו אנחנו מדברים, שבאמת של כיתוב והסתה והרשתות החברתיות שמרימות את כל הדבר הזה בעוד איזה דציבל אחד או שניים או יותר, בעצם, אתה יודע, משהו משתנה. כן. אני לא מסכים לקביעה שכל מי שמצייץ בטוויטר הוא עיתונאי. כן? לכאורה. הוא קול, כן? יש הרבה קולות, והוא עוד קול. עיתונאי זה דבר אחר לטעמי. עיתונאי זה אחד שמחויב לציבור, מחויב לדברים שיוצאים לו מהפה, מחויב לאמת, מחויב לעובדות, מחויב לנתונים, מחויב לצדק, מחויב לעשות טוב לאנשים, אוקיי? מי שמצייץ בטוויטר, מצייץ בטוויטר, הוא לא עיתונאי. מה קרה בתהליך הזה? כן, יש ערב רב של קולות, ואחוז לא מבוטל מזה, אלה דברים שהם לא עובדתיים, הם בהרבה מקרים. הם משקפים זווית ראייה מאוד צרה של מישהו, ובעיקר זה דו-שיח של חרשים. זאת אומרת, כל אחד מעדד את עצמו ואת החברים שלו שחושבים כמוהו, וכל היתר הם, מה שנקרא, הפקר. וזה התהליך שרשתות חברתיות, כנראה מטבע היותן כאלה, יצרו והעיצו, וזה לא רק בישראל, כן? זה לא רק בישראל. ובריאות לשיח הציבורי בישראל זה לא מוסיף, אין מה לומר. העניין הוא, אתה יודע, הסיבה שככה מתגתי את זה לכאורה כעיתונאי, זה באמת, נדמה לי מתכנס תחת איזו כותרת אחת של עידן של פייק ניוז, שאנחנו שומעים אותו הרבה. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ הרחיב ככה את העיסוק בדבר הזה, וגם כאן אנחנו רואים ידיעה, לכאורה ידיעה עולה ברשתות החברתיות, אתה יודע, מתפשטת כמו נוצות ברוח.
ובעצם מאתגרת אותנו, התקשורת הממוסדת, ויוצרת גם, מה נאמר, אתה יודע, חזית. כן. וזה ממלכד גם את, את התקשורת הממוסדת, או המיינסטרים מידיה, מה שנקרא. כי היא מנסה להילחם בפייק ניוז, אבל מגיע מין צונמי כזה של רשתות חברתיות, וזה מאוד מאוד מקשה. וכשאתה מנסה להעמיד את העובדות על דיוקן, אז מיד קופצים עליך מהצד הזה או מהצד השני, כי הם רואים את הזווית הצרה שלהם. אלה שצועקים הכי הרבה פייק ניוז, הם בדרך כלל אלה שגם הכי הרבה מפיצים פייק ניוז. הזכרת את נשיא ארצות הברית, הראשון ברשימה. כן? נשיא ארצות הברית, לפי בדיקות שנעשות כל הזמן לגבי מה שיוצא מפיו ומטוויטרו ומעוזריו, מפיק עשרות שקרים, סילופים, הגזמות, המצאות ביום. אוקיי? ממש בכמויות מסחריות. והוא זה שצועק כל הזמן פייק ניוז, פייק ניוז. עכשיו, אנשים מתבלבלים באמריקה, למשל, כן? ולא רק שם. אנשים מתבלבלים. כי המעמד שלו, כנשיא ארצות הברית של אמריקה, הוא מנהיג העולם החופשי בזמנו הפנוי, הוא מעמד בלתי יתואר, והאיש שכנראה גם קצת לא מודע לכובד משקל המעמד שלו, באמת התנקש בעיתונות החופשית בצורה בלתי רגילה בארבע השנים האחרונות, לצערנו הרב. זה נזק באמת קטלני לעיתונות, שלצערי אנשים לא מעטים נפלו ברשת הזו. ומה שעוד יותר גרוע, שהוא גם משמש דוגמה לפוליטיקאים אחרים ברחבי העולם, שראו כי טוב. אפשר גם לטעון שכולם משקרים וגם לשקר, וגם איכשהו להיות נשיא ארצות הברית. אז זה מעמיד את העיתונות במבחן מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. אז דיברנו על תקשורת, וזה חיבר אותנו לפוליטיקה, ואני רוצה לראות אותך ביחד קטע קצר ולהמשיך. שינוי במגמה. בנימין נתניהו 50.8%, שמעון פרס 49.2%. ביבי, בוא תגיד לנו איזה מילה אחת. האנשים האלה שמחים הלילה, וכבר לא יעזור שום דבר. הלילה הזה לא תצליחו להפיל את פניהם. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. והנה אנחנו בשידור חי, מדגם חדשות 10 לבחירות 2009. הנה הוא לפניכם. עולה. במקום הראשון, על פי מדגם חדשות 10, מפלגת קדימה עם 30 מנדטים. אחריה הליכוד עם 28 חברי כנסת. ישראל ביתנו, המפלגה השלישית בגודלה, 15 חברי כנסת. טוב, קודם כל, לפני שאת שואלת, אני רוצה להגיד שזה משדר הבחירות המרהיב ביותר בתולדות ישראל. רשמנו. כן. דבר שני, באתי צרוד. זאת אומרת, כל כך הרבה שעות התכוננו והתאמנו לשידור הזה, שאיבדתי את הכל. והלכתי לרופא בדקה ה-90, והוא נתן לי משהו, ובקושי איכשהו עברתי את השידור הזה. אתה זוכר אבל את המתח שמגיע רגע לפני מדגם, ואני מניחה שהוא חוזר, לא משנה כמה שנים אתה בעסק הזה, יש את הרגעים האלה של ה... כן, כמובן, יש ככה איזו תכונה גדולה, וגם הדבר הכי נורא הוא שכולם מאבדים את הראש ומאבדים את הריכוז, כי משדר הבחירות זה דבר מאוד מאוד מסובך, וצריך להיות מדויק, וכל הנתונים האלה מגיעים בדרך כלל ב-30-20 דקות האחרונות לפני השידור. ומה שקורה הוא שהסוקר כזה או אחר מביא את המספרים הדרמטיים האלה, ואני תמיד ראשי בשידור, בואו מהר נתארגן, ופתאום הכל מתפרק, כי כולם בטלפונים וכולם מתרגשים מהמספרים, ואתה צריך לצעוק ולהגיד, שידור, רבותיי, שידור. אז זה ככה האווירה שמאחורי הקלעים. לפני זה ראינו גם את המהפך הגדול של הלילה הארוך, שמה שנקרא, הלכנו לישון עם שמעון פרס והתעוררנו עם נתניהו, אותו לילה מפורסם. אז אלה שידורים מאוד מאוד, מאוד מאוד דרמטיים, אבל נראה לי שבזמן האחרון, כשאנחנו עושים את זה כל 3 חודשים בערך, זה כבר קצת איבד מהדרמה. אז אתה יודע, בהשוואה לאז לתמונות שראינו,
אתה יודע, בעבר ראינו מגמות מאוד מדויקות בבחירות. כלומר, ראית מדגם, נצמדת אליו, הבנת פחות או יותר את תמונת המצב, להוציא באמת את האירוע הדרמטי ההוא שהזכרת. היום נדמה לי שהרבה דברים חולפים מתחת לרדאר. זה קורה לנו גם בישראל, זה קרה גם בבחירות ב-2016 בארצות הברית. אתה יכול להסביר איך הדבר הזה קורה? זה מה, זה אובדן אמון בתקשורת, בסוקרים? זו שאלה טובה לסוקרים, באמת. אני חושב שמה שקרה בישראל הוא פשוט הצמידות הפוליטית הזו. תשימי לב איזה ממשלות יש לנו. 61, 60, 61, 60, כל הערב הולך על זה. כי השוויון הוא כל כך חד, שכל מנדט קובע. וליבי עם הסוקרים, כן? זה לא מדע מדויק, וזה לא כלי על המטרה. זה קשה לקלוע על חודו של מנדט. וזה חלק מהסיפור, שאתה בערב בצאת המדגמים, אתה רואה שבערוץ מסוים זה שניים לפה, ובערוץ אחר זה שניים לפה, וכולם צודקים מבחינה סטטיסטית, כי זה לא מדע מדויק. אז השוויון הזה הביא לכך שבעצם אנחנו צריכים לחכות לפחות יומיים, אם לא יותר, עד שסופרים שם את הקול האחרון, ואז נפתלי בנט עוד רץ ומערער, ומישהו אחר צועק ששם ספרו לא נכון וכולי. וזה הביא למצב שבעצם מה שאתה מכריז עליו בעשר בערב, בתום יום הבחירות, הוא בערבון מוגבל. הוא בערבון מוגבל. עד שלא נספור את הקול האחרון, לא נדע. ואתה כמגיש, עם כל, אתה יודע, האווירה והאופוריה שיש, והאדרנלין שיש בערב בחירות, מצליח לשמור על איפוק, ואני שואלת את זה דווקא לאור המקרה שקרה ב-2009, ששני מועמדים עולים לבמה ואומרים, ניצחתי. כן, זה עוד אופנה ישראלית מהשנים האחרונות, בגלל אותה סיבה של שוויון ושני מחנות מאוד מאוד קרובים. אז כל אחד מרשה לעצמו להגיד, אני ניצחתי. ויכול להיות גם ששניהם צודקים, כי אנחנו לא יודעים. כי בשעה מסוימת זה 60 לי ו-60 לך, ואחר כך זה 61 לי ולאו, ו-62 וזה זז. ולכן, כל ערב הבחירות הזה, ואגב, גם בבחירות הקרובות בארצות הברית, הבאות עלינו לטובה, יהיה ערב בערבון מוגבל. אין מה לעשות. כל מטה פה את הכף. אז שניהם אומרים שניצחו, כן? זה מוביל אותי גם לאותה שאלה על, אתה יודע, נתניהו וגנץ, עניין מקומי שלנו. שני מנהיגים שאומרים, ניצחנו, שיטה גושית שכמו שאתה אומר, היא, אתה יודע, מגרדת את השוויון ולא שאלה, מרחב התמרון שלך כמגיש אירוע כזה, הוא, אתה יודע, הופך מוגבל מאוד. במהלך השידור של שידור הבחירות, כן? הכל מסויג, הכל מסויג. אתה לא יכול להכריז על מנצח, כמעט לא יכול להכריז. זאת אומרת, החגיגה כבר די יורדת ב... כן, פעם, שעה 22:00 במדגם, חיים יבין אמר, יש מהפך, אין מהפך, זה, אוקיי, לא רק חיים יבין, גם די הרבה אחרי זה, כשהתחלנו בערוץ 2. היום אתה לא יכול להגיד בוודאות מי ניצח. אתה לא יכול להכריז, ראש הממשלה הבא הוא זה וזה, לא. הניסוחים הם מתחילים להיות מפותלים כאלה, כן? על פי הסקרים, נכון לרגע זה, נראה שראש הממשלה אולי יהיה כאלה דברים. בוא ככה נתגלגל לימים האלה, אנחנו נפגשים כאן, ואתה באמת חוזר למשכן באחת התקופות אולי הכי קשות שלו, עם משבר שלטוני שנמשך כאן שנה, עם ממשלת אחדות משותקת, שלא מתפקדת, ועם אמון הציבור שנמצא לדעתי בתחתית שלה, תחתית. ואני שואלת אותך, בתוך הדבר הזה, איך אנחנו כעיתונאים, או איך אתה כמגיש, אתה יודע, מצליח להתרומם מעל הדבר הזה? אני חושב שהתפקיד שלנו כעיתונאים הוא איכשהו להברר את כל המציאות, גם הפוליטית, מכל מה שלא קשור לאמת, למה שקורה באמת, כן? ואנחנו יודעים שיש ספינים, ויש רעשים, ויש גם הרבה צעקות, כי גם בעידן הזה של רשתות חברתיות, כל הצועק זוכה ומקבל תשומת לב. יש מקום גם לכותרת שלא כל הצועק זוכה? יש קשב ציבורי, אתה מאמין, לרעיון רגיל, רגוע, עומק? חייבים לקוות שכן באיזשהו מקום. חייבים לקוות שאנשים ימצאו את המקום
שבו הם כן מקבלים את את המידע הכי מחובר למציאות. חייבים. אני חושב שאני מצטרף לאותה קאט מצומצמת של נאיבים ומאמינים, שבאיזשהו מקום אולי תהיה איזו תגובת נגד, בגלל כל הצונמי הזה של רשתות חברתיות ופייק ניוז, ודברים כאלה שאנשים יגידו, טוב די, מספיק עם מספיק עם כל הסיפורים האלה של הרשתות החברתיות, בואו נראה מה באמת קורה, מה הסיפור. ונקווה שאנשים, ניתן להם קרדיט, שבסופו של דבר הם מבינים מבינים את הסיפור. ובסופו של דבר אי אפשר רק להיות ניזון מכל מיני המצאות בפייסבוק וחבריו. אנחנו יושבים פה בערוץ שאתה יודע, רוב רובו של המידע שזורם בו, זה בין היתר גם מוועדה שהיא לצורך העניין מנומנמת, ואין בה אפילו לא עיתונאי אחד. הרבה פעמים מצמיחה גם דרמות, אבל אין שם עיתונאי, ושעות ארוכות של מליאה. ואתה יודע, ענייני הבית, ענייני היום-יום, ואתה יודע, עד כמה במציאות שאנחנו נמצאים, בתקשורת ללא הפסקה, סיקור ללא הפסקה, רשתות חברתיות ללא הפסקה, אתה באמת מאמין ביכולת של הערוץ הזה גם לחדור את המציאות הזו. מה שיפה בחוץ כנסת זה שיש סיקור כל הזמן של מה שקורה פה. אז ראיתי שהרבה פעמים, נגיד איזה דיון בוועדה שאף אחד לא שם לב אליו, פתאום משהו מצולם ואחר כך עושה רעש גדול, אפילו איזה נאום במליאה שלא שודר בשום מקום ואף אחד לא ראה אותו, אבל בערוץ כנסת הוא קיים, ופתאום זה תופס תאוצה גדולה. זה מה שיפה, שלפחות פה הכל נמצא ככה תחת איזושהי, לא רוצה להגיד עין של אח הגדול כזה, אבל הכל מצולם והכל בכל זאת שמים אליו לב. אז זה משהו ייחודי לערוץ הזה. לומר לך ש... ואני מוכרח לומר לך שאחרי שככה הודענו שאני מצטרף לערוץ כנסת, קיבלתי תגובות מאנשים שהפתיעו אותי, כל מיני מכורים כאלה. את יודעת שיש מכורים? יש כאלה. לא ידעתי. אני מכור לערוץ הזה, אני רואה אותה, כאלה קצת מזוכיסטים כאלה, כן? הם צופים בכל הדיונים בכנסת ובוועדות, והם מכורים לזה. אז יש פה עניין. הכל מהכל. טוב, בואו נקליל טיפה. נראה את הקטע האחרון ביחד ונדבר. חדשות 10 עם מיקי חיימוביץ' ויעקב אילון. שלום לכם וערב טוב. ערב טוב מיקי. ערב טוב יעקב. טוב לראות איתך כאן איתנו בחדשות 10. שמחה להיות כאן בחדשות 10. עכשיו אני רוצה... אם זה שמפניה, אוקיי. כן. עכשיו תורי הקטן. אחרי שכתבתי איזה מיליון טקסטים פה במהדורות האלה, אני רוצה להגיד לך משהו מהלב. כמובן, תודה על תקופה נהדרת, שאי אפשר בכלל להתחיל לסכם אותה ולדבר עליה במונחים של כמה שניות פה. אלה היו שנים נפלאות. החזקנו מעמד יותר מהרבה זוגות. אולי רבנו איזה פעם וחצי, אבל ב-18 שנה זה יותר טוב מהרבה אחרים. ומה עוד רציתי להגיד ושכחתי? מה? מרוב התרגשות. בעיקר רציתי להגיד שאני חושב שהשלמנו אחת את השנייה. ועכשיו כשאני אשאר פה לבד ואת השיחיים, אני אקח הרבה ממך איתי. כי למדתי הרבה ונתת לי הרבה, ומהשלם הזה אני רוצה לקחת כמה שיותר. ואני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל השנים האלה. ועוד אחד. לא זכרתי את ה... טוב, זה קטע מדהים. וואו. חברת הכנסת, כן? מתגלגל לך על הלשון, חברת הכנסת מיקי חיימוביץ'? האמת, זה מוזר לי מאוד. דיברתי איתה לפני איזה יום-יומיים. היא סיפרה לי שהיא עובדת קשה פה וזה, ועדת הפנים וכו' וכו'. זה באמת מוזר, אבל אני מוכרח להגיד שאני לא מכיר הרבה חברי כנסת באופן אישי, כמו שאני מכיר אותה, אם בכלל. והיא תמיד, למיקי תמיד, היו דברים חשובים.
הדברים שהיא עוסקת בהם, היא באמת, זה אצלה אמיתי. כל נושא של איכות הסביבה והצמחוניות וכל הדברים האלה, זה אמיתי, ויש לה באמת פשן לדבר הזה. ואני מקווה שהיא לא תתאכזב פה, זה לא כאן בכנסת. אני בטוח שזה לא פשוט. וכל הסיטואציה של המפלגה שבה היא נמצאה בכלל לא פשוטה. אז אני מקווה שהיא לא תתאכזב, מקווה שהיא תצליח לפחות לקדם את מה שהיא מאמינה בו, והיא מאמינה בדברים, זה אמיתי. איך אמור לראות הרעיון הראשון שאתה מראיין אותה? רגיל? לא יודע, זה מוזר. אני לא ראיינתי אף פעם חבר או מישהו זה לא יהיה רעיון באמת של פוליטיקאי, בואי נגיד ככה. דיברנו ככה בכניסה לאולפן על, אתה יודע, כל מיני מגישי חדשות, אנשי תקשורת, שמשתלבים בפוליטיקה, והרשימה מתארכת בשנים האחרונות, מיאיר לפיד שהוא ראש מפלגה והלאה. אתה מצליח להבין מה באנשי החדשות ככה מעורר את הלהט הזה להגיד, רגע, אני רוצה להיכנס לשם? לא כל כך, זאת אומרת, אני לא מת על הסיבוב הזה שאני רואה של אנשי תקשורת, שאחרי כמה זמן הם חברי כנסת, אחר כך הם שוב בתקשורת, אחר כך אולי עוד פעם. יש כאלה שעשו מעבר ואומרים, אוקיי, אני עשיתי מעבר ואני מקדיש את החיים שלי עכשיו למסלול הזה, בסדר. הסיבובים, הלוך חזור האלה, הם נראים לי פחות לעניין. אבל אני אומר, כל עוד מישהו מאמין במה שהוא עושה ורוצה לעשות טוב, אז שיעשה. אגב, התגלגלה אליך פעם התארגנות פוליטית, קריאה לבוא ולהצטרף? לא משהו קונקרטי אף פעם. תמיד קיבלתי תגובות כאלה, נו, אולי תלך לפוליטיקה, והנה מיקי הלכה לפוליטיקה, וזה, אני אומר, זה לא בשבילי, תודה. אולי נתעכב עוד רגע על הנקודה שבה דיברנו בהתחלה. אתה מסרב להיות מזוהה פוליטית. כשהצטרפת, כשנודע שאתה מצטרף לערוץ, היו באמת המון תגובות של צופים, וגם ברשתות החברתיות, וכולם אמרו דבר אחד, שהם לא יודעים למקם אותך על המפה. זאת עבודה? בוא נגיד שכל עוד זה ככה, אז אני שמח. כמובן שאם אתה מתחיל להיות ממוקם ומתויג, אז באווירה של היום, זהו, זה נגמר המשחק. זאת אומרת, אלה אומרים שאתה ככה, ואלה אומרים שאתה ככה, ואתה יכול לדבר לקיר. אם אנחנו במצב שעדיין יש אוזניים פתוחות בשני הכיוונים לשמוע אותך, אז מצבנו טוב. יעקב אילון, נתראה במסדרונון, מה שנקרא. וגם על המסך, וגם בכל הפלטפורמות של ערוץ כנסת. תודה רבה. תודה, מורן. כאמור, החל מיום ראשון הקרוב, כנסת הבוקר, החדשות עם יעקב אילון, כל בוקר ב-8 בבוקר, המשך צפייה מענה שתהיה לכם להתראות.